שלום וערב טוב לכם מהיכל נוקיה שעוד לא נרגע משבוע אירופי מדהים של מכבי תל אביב שפשוט קראה כאן פעמיים את ככה לבורל בדרך לפיינל פור. אבל הצהובים לא שוכחים את הלחם והחמאה שאנחנו מדברים כמובן על הליגה, והיא פוגשת למפגש קצוות את אחת לפני האחרונה, מכבי חיפה, שכמו שאמרנו באה לפה אנדרדוגית מובהקת, מנסה פשוט לעשות כותרות. פורטוגאי של חיפה, אז הכל התחיל להשתבש לו. הוא פתח את העונה נהדר בתור שחקן הגנה, סיים פאסט ברקים. מה שנקרא in your face. וואו. שניות. מאצ'וון עם התנועה. פניני בפינה, זורק, סוויש. פקח איתך על ה... זה שלא באת עוד לשחק אחד על אחד זה משהו אחר. יגיע. מאצ'וון! לא מעניש מהשלוש, ווילקרסון לג'קסון. בוא נראה אותך. הנה זה בפנים. זריקה, לא לקח אותו. קדיר, לא ראינו הרבה ממנו כבר דקות ארוכות, גם לא עכשיו. עוד כדור חוזר שלו, עכשיו נקודות. פרגו נאלץ לקבל חזרה מפניני, יש עוד 2 שניות, איצון, יש לו זמן להקפיץ שומר, לזרוק ולקלוע! צ'קי איצון, הספיקו הרבה ב4 שניות, עכשיו ב3.5 שניות זה לא קורה. אני לא בטוח, בדיוק. לא, בטוח שלא קורה. שלשה מוצלחת על הבאזר, מעלה את מכבי תל אביב ל-56 מול 50 של מכבי חיפה. גם יש עוד הרבה זמן לשחק ברבע הזה, עוד 6 דקות. פרגו פנוי תחת הסל, איצון רואה אותו יפה. ג'קסון בנבדל. קדיר, גם כאן אין נקודות, גם כאן אין עבירה. יש כדור חוזר, ווילקרסון, ג'קסון, כן! ווילקרסון. יש הזדמנות לחיפה להשוות את התוצאה. בן שמעון, יש לנו שוויון. השחקן בכלל לא תפס עמדה כמו שצריך. צעדים של סופו, לא? כן, שריקה נכונה. עכשיו סופו בא לאכול את מיכאלי, תראה אותו. דיוויד מרגיע אותו. רבע טוב של חיפה, בן שמעון. עכשיו הכדור אצל... מי זה שם? ג'קסון מקפיץ יופי את השומר שלו ומשווה את המשחק. 12 כאלה כבר יש לו וגם 5 אסיסטים, והנה חטיפה עכשיו של רובינסון. קבל פה דנק. וואו. קבל פה יתרון של מכבי חיפה. 79-77, לא לוקח. יחד עם אליהו. לבד רוצה פרגו, משאיר לאיצון. יש נקודות, יש עבירה, יש פסק זמן של מיקי גורקה. זהו רובינסון. יש בעיה לחיפה. יש לנו שוויון. לנצברג עכשיו עם הקרוס אובר על בלו, הולך לסל, יש נקודות, וילך אל קו העונשין, סילבן לנצברג. 86, עכשיו לחץ של מכבי. איזה כדור לרובינסון! 8-8, זו התוצאה. 3:45 לשחק מעכשיו. ג'קסון, זריקה קשה שהולכת טוב. הולכת טוב לג'קסון, וגם לו יש משחק נהדר עם 14 בשלב הזה. יכול לעלות את הקבוצה שלו ליתרון של 4, אולי של 5. לנצברג, כל הדרך לבד, על אליהו, שם לו את הסל על הפנים. לנצברג. מכבי תל אביב מתחילה להילחץ קצת. הנה חטיפה עכשיו של רובינסון. שוב לנצברג, כל הדרך לנצברג! איזה דנק עושה פה פאקום בהיכל, ו6 הפרש מכבי חיפה. גורקה רוצה פסק זמן שיתאפשר לו, הכדור הולך לפניני מחוץ לקשת, בפנים! פסק זמן חיפה. מה קורה שם בפינה? מה קורה? רובינסון שם נפל בטעות, פניני בא לתת לו יד, מיד כמה ירוקים חשבו שהוא בא לתת לו משהו אחר. יש ריפלי? הנה ג'קסון פה נדחף בקטנה, הוא לא אהב את זה, דוחף חזרה את פניני. פניני, 6, החוצה, 15, החוצה. הרחקות, גם ג'קסון וגם פליני. מי זה 15? לא, זה טעות. הבנת אותי? פליני בחוץ. פליני בחוץ. בחוץ. ורובינסון. גם פליני, גם רובינסון החוצה. לנצברג, קצת מסתבך. שוב לנצברג. עכשיו מאבד. 3 על 1. איצון, אליהו, לצ'ק. יש נקודות, יש עבירה, יש הליכה לקו העונשין. נקודה יתרון למכבי תל אביב. איזו החלטה של ליאור אליהו למסור לאיצון. וצ'ק יודע לסיים את זה טוב. לוקחים דברים
איצון, הכדור שלו בפנים, 2 הפרש, מכבי תל אביב. כל הקהל כאן על הרגליים, עוד 13 שניות ב7/10. זהו בן שמעון, מקבל את הכדור כמו שרצה גורקה. שוב אבי, לא, הוא הולך לפינה, לא מקבל. בן שמעון, איזה מסירה, איכשהו נבלמת כאן, אין שריקה. היה שם רגל, היה רגל. בלו עם הכדור, יש עבירה של קדיר עליו, אבל משחק הסתיים. אני ראיתי רגל, אני לא יודע למה השופטים לא שרקו על זה, מכבי תל אביב, 97-95 לחיפה, ניצחון של מכבי תל אביב. מה רוצים עכשיו השופטים? המשחק עוד לא הסתיים. מה מיכאלי אומר? מיכאלי אומר לדעתי... בוא נראה עכשיו, תראה את בן שמעון, מוסר את הכדור, הכדור פוגע ברגל של הנדריקס, שמשית את הרגל. ולמה השופטים לא רואים את זה? למה? למה? מה, חיפה הובילה 95-88, באה השלשה של פניני, עשתה 95-93, ולא ראינו את חיפה קולעת שום סל. זהו, זה הסתיים המשחק, התוצאה הרשמית היא 98-95 למכבי אלקטרה תל אביב.